שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא האם ולמה כדאי לטפל בטראומה מהאקס, מהזוגיות הקודמת, גם אם אתה כרגע בזוגיות טובה אחרת. זאת אומרת, האם כדאי לבן אדם, נניח שבחורה הייתה באיזה זוגיות ויש לו איזה טראומה מהאקס שלה, עכשיו זה לא משנה אם זה מוצדק, לא מוצדק, יכול להיות שהוא לא עשה לה כלום ומאשימה אותו, גם זה יכול להיות. אבל השאלה היא, האם כדאי לטפל בטראומה הזאת או לא? או שכדאי להתקדם הלאה ולשכוח מזה? אז מה שכן, אני אסביר איך טראומה יכולה להשפיע על ההווה של הבן אדם, ואיך היא יכולה להרוס לו את העתיד. אני אסביר. נניח לדוגמה אישה שבעלה בגד בה. וזה היה לה מאוד מאוד רע, ובגלל זה נגיד היא התגרשה ונפרדה. כרגע היא בונה מערכת יחסים חדשה. מה אחד הפחדים הכי גדולים שלה? שבעלה יבגוד בה. למה היא מפחדת מזה? בגלל שכבר בגדו בה. שבגלל שבגדו בה, אז היא מפחדת שלא יבגדו בה. ובגלל שהיא מאוד מאוד מפחדת שלא יבגדו בה, זה מגדיל את הסיכוי באופן דרמטי שבזוגיות החדשה שלה היא תהיה הרבה יותר חשדנית, והרבה יותר קנאית, והרבה יותר רכושנית, והרבה יותר תלותית ואובססיבית עם הבן זוג החדש שלה, גם אם הוא לא מתכנן לבגוד בה ולא חושב על לבגוד בה. ברגע שבן אדם נכווה במים חמים, הוא נזהר בפושרים. ברגע שבן אדם עשה תאונת דרכים, הוא מתחיל לפחד מרכבים רגילים. ברגע שבן אדם יש לו טראומה מהקרב, הוא שומע בום ומפחד שזה פצצה. ברגע שבחורה, לדוגמה, בגדו בה, וזה עשה לה רע, עכשיו ברגע שהיא בזוגיות חדשה, אז כל דבר שיקרה היא תהיה יותר חשדנית. כל דבר, לא משנה מה. ושזה הבשורה רעה מספר אחת. הבשורה רעה מספר שתיים, שככל שהיא תהיה יותר חשדנית היא כנראה יותר תציק לבן זוג שלה, וככל שהיא יותר תציק לו זה מגדיל את הסיכוי שהוא יבגוד בה. אבל יש יותר סיכוי שהוא יבגוד בה בגלל שהיא מציקה לו. והיא מציקה לו בגלל שהיא חושדת בו, והיא חושדת בו בגלל שיש לה טראומה. עכשיו ניתן דוגמה נוספת. נניח בן אדם שאשתו, בן אדם נגיד היה בזוגיות וחברה שלו נגיד ניצלה אותו כלכלית, נניח, מי שיקצה אותו. אם הוא לא יטפל בטראומה הזאת, הוא ייכנס למערכת יחסים חדשה, עם בחורה חדשה, שיכול להיות שהיא בחורה הכי נחמדה בעולם. אבל הוא כל הזמן יחשוש שאולי היא רוצה לנצל אותו. ואז הוא יהיה הרבה יותר רגיש. הוא הרבה יותר ישדר לה שהיא לא מספיק טובה. הוא ישדר לה, את רוצה לנצל אותי? את רוצה לקחת לי? הוא ישדר חשדנות יתר. ברגע שהוא יהיה חשדן יתר, הוא מגדיל את הסיכוי לכך שהזוגיות שלו לא תצליח. למרות שאולי זה בחורה הכי טובה בעולם, אבל הוא יכול לא להצליח בזוגיות רגיש. בגלל שהוא יותר מדי חשדן, הוא יותר מדי חשדן, אז הוא יהיה חסכן, אז הוא לא משנה, יש לזה סימפטומים. זאת אומרת, טראומה היא ממשיכה איתך הלאה, היא מנהלת אותך גם בהמשך. בוא ניתן עוד דוגמה, נגיד בחורה שהייתה בזוגיות שהבן זוג שלה כל הזמן היה מקלל אותה. ונגיד שהיא הושפלה ונפגעה שהוא מקלל אותה. נפרדו. מה יקרה עכשיו? היא תהיה בזוגיות חדשה. כל דבר שיגידו לה, היא תגיד, רגע, למה אתה יורד עליי? למה אתה יורד עליי? למה אתה משפיל אותי? אבל זה סוג של טראומה, בגלל שיש לה טראומה מהעבר, שהייתה עם מישהו שניסה לרדת עליה, נגיד, אולי זה גם לא קרה, אבל בגלל שבראש שלה, יש לה סיפור שהייתה עם מישהו שניסה לרדת עליה, שניסה לקלל אותה, לא משנה מה, בגלל שיש לה בראש את הסיפור הזה, והיא לא רוצה שזה יקרה שוב, אז עכשיו היא רואה את העולם דרך המשקפת, דרך המשקפת הזאת, אני לא רוצה שיפגעו בי שוב, ואז זה משבש לה את המערכות יחסים. נגיד בן אדם, שהוא היה ילד, בן אדם היה ילד, וכשהוא היה ילד נגיד השפילו אותו, וזה עשה לה מאוד מאוד רע, ועכשיו הוא גדל, והוא לא טיפל בטראומה הזאת שכשהוא היה ילד, אז עכשיו שהוא במערכות יחסים הוא הופך להיות אקסטרה רגיש, נגיד בגלל שהוא זוכר שפעם השפילו אותו, אז עכשיו הוא הופך להיות אלים. למה אתה אלים? כי תוקפים אותי, למה אתה אומר שתוקפים אותך? בגלל שיש לך טראומה מאז שהותקפת. ולכן חשוב לטפל בטראומה. עכשיו, איך אתה יכול לדעת האם יש לך טראומה או לא, איך תדע?
אז אחת הדרכים הכי מהירות לדעת אם יש לך טראומה או לא היא לשאול האם ועד כמה אתה זוכר את מה שקרה. ככל שאתה יותר זוכר את מה שקרה, ככל שאתה יותר זוכר את זה שהיא בגדה בך, ככל שאתה יותר זוכר את זה שהוא הרביץ לך, ככל שאתה יותר זוכר את זה שהיא עשתה משהו, ככל שאתה יותר זוכר את זה, זה מגדיל את הסיכוי שיש לך טראומה. וזה אומר שזה מנהל אותך. איך לטפל בטראומה? זה עוד נושא אחר. אבל בקיצור חברים, שתבינו שטראומה ממשיכה איתך. לא תטפל בזה, זה יכול ליצור תגובת שרשרת. בחורה לדוגמה ש... עשתה סקס פעם ראשונה עם מישהו ולא נהנתה, בעקבות זה בפעם הבאה הייתה יותר חשדנית, אז עוד פעם היא לא נהנתה, אחרי מספר פעמים היא כבר הרגישה שהיא ממש לא אוהבת סקס, ואז היא עשה לה טראומה חדשה שהגברים אולי רוצים לנצל אותה, ואז היא כבר החלטה שהיא אמינית, וסיפורים על גבי סיפורים, וכל הדברים האלה התפתחו בגלל שהיא לא טיפלה בטראומה הראשונה. כי יכול להיות שהבחור הראשון היה לא מספיק בסדר, אבל הבחור השני כן היה בסדר, השלישי גם היה בסדר, השלישי היה אפילו יותר מדי בסדר, אבל בגלל הטראומה, אז הטראומה גורמת לבן אדם לפרש את הדברים עם הטיה. אם בן אדם יש לו טראומה מזה שצחקו עליו, והוא ממש לא רוצה שיצחקו עליו, עכשיו כל דבר הוא יחשוב שצוחקים עליו, או כמעט כל דבר, הוא יהיה הרבה יותר רגיש שלא יצחקו עליו. אז זה מגדיל את הסיכוי שגם יצחקו עליו. כי אם אתה כל דבר לא רוצה שיצחקו עליך, אתה כנראה תהיה יותר רגיש, כנראה תתנהג מוזר, כנראה יצחקו עליך. לכן חשוב לטפל בטראומות. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב האם יש לי טראומה, איך נוצרת טראומה, איך לטפל בטראומה, טיפול בטראומה, איך לא ליצור לעצמך טראומה, כי יש אנשים שעושים לעצמם טראומה בלי שהם יודעים, ושיהיה בהצלחה.